דנדש, לרהט את הבית במחיר של חדר, כוכבי 93.90. בדנדש תמצאו רהיטים, כלי בית, מנורות ופריטי וינטג' מיוחדים, כולם מחודשים במצב מעולה, והמחיר? אין דברים כאלה. דנדש, מול קניון איילון, לרהט את הבית במחיר של חדר, כוכבי 93.90. בדנדש מול קניון איילון תמצאו מוצרי יד שנייה מחודשים במצב מעולה. לדוגמה, ספה ממותג מוביל ב-4,600 שקלים, אצלנו תשלמו 1,300 שקלים בלבד. מותג מוביל. אז למה לקנות חדש, אם אפשר דנדש? כוכבי 9390 בדנדש מול קניון איילון תמצאו מוצרי יד שנייה מחודשים במצב מעולה לדוגמה, מיטת ילדים ממותג מוביל ב-4,000 שקלים אצלנו ב-450 שקלים בלבד מותג מוביל אז למה לקנות חדש אם אפשר דנדש? כוכבי 9390 בדנדש, מול קניון איילון, מוצרי יד שנייה שעברו חידוש וניקוי במחיר מעולה. לדוגמה, פינת אוכל ב-7,000 שקלים, אצלנו ב-1,400 שקלים בלבד, ונראית חדשה לגמרי. דנדש, לרהט את הבית במחיר של חדר, כוכבי 9390. כל פעם שאתם קונים רהיט חדש, כורתים בשבילכם עץ. לא חבל? דנדש, עוברים לקנייה אקולוגית. חנות ענקית של רהיטים, יד שנייה שעברו חידוש וניקוי במחירים אטרקטיביים. אז למה לקנות חדש? אם אפשר דנדש, כוכבי 9390. יש לכם רהיט יד שנייה במצב טוב למכירה? שילחו אלינו תמונה במייל, ואנחנו ניתן הצעת מחיר. יש עסק? צוות שלנו יגיע אליכם, ישלם במזומן ויאסוף את הרהיט. דנדש, הופכים את הישן למזומן. כוכבי 93.90. אני תמי זוהר, מעצבת פנים. כשאני מחפשת משהו מיוחד באמת, אני נכנסת לדנדש. חנות ענקית של ריהוט יד שנייה מחודש מול קניון איילון. כל שבוע יש פריטים חדשים. דנדש, לרהט את הבית במחיר של חדר. כוכבי 93.90. תתחדשו! מה זה, סלון חדש? לא חדש, דנדש! זה סלון מחודש שקנינו בדנדש מול קניון הגלון. את לא מאמינה? יש שם מערכות ישיבה, רהיטים, מנורות, והכל בכלום כסף. דנדש, כוכבי 9390